שלום, היום אני רוצה להסביר לכם על מגבר, איך עושים חיווט למגבר לאוטו. יש לנו פה, יש לנו פה, זה פלוס הזנה ראשי, מינוס הזנה ראשי, חוט סוויץ'. יש לנו פה שתי זוגות רמקולים, בעצם קדמי אחורי, זוג. זה פיוזים רגילים, סתם פיוז הגנה לאוטו, למערכת, שלא יהיה בעיות, בקצר באוטו עם פיוז בו. ובדרך כלל זה גם לא משנה, כי יש פיוז הגנה לפני, ביציאה מהחוט של המצבר. יש לנו פה כניסה א', שתי כניסות, וזה בעצם אני יכול לבחור אם אני רוצה, מי שרוצה לקרוא, אני יכול לבחור אם אני רוצה 4 ערוצים, שזה בעצם כל רמקול נשלט בערוץ אחד, או 2 ערוצים. אני עושה 2 ערוצים, כי דרך כלל זה מה שצריך, וזה יציאות כולם מגושרות. טוב, יש לנו פה צ'אנל A, צ'אנל B. יש לנו פה בכל צ'אנל, יש לנו מצב אוף, מי שמצליח לראות. יש לנו מצב אוף עם מחובה. יש לנו מצב שזה HPF ו-LPF. LPF זה רק סאב, זה בעצם מ-80 ומטה בתדרים של ערוצים, ו-HPF זה בעצם מ-80 ומעלה הקצרים יותר גבוהים. היום אני בודק את הרמקולים של HPF שקניתי חדשים לאוטו, אז אני רוצה לעשות בדיקה בעצם אם המגבר עובד ואם הרמקולים עובדים. ואותו דבר בצ'אנל השני, פשוט זה מחולק, צ'אנל A, צ'אנל B, זה יציאות מגושרות, אני שם את זה על ערוץ אחד ונסיים את זה. טוב, בואו נתחיל בחיווט. יש לי פה חוטים שמשתמש בהם תמיד לבדיקות של דברים, שאני משתמש בהם. עכשיו זה חוט סוויץ' שיוצא מהפלוס, מי שרוצה לעקוף על הפלוס, או רוצה כל מיני דברים לדעת איך עושים את זה, מי שרוצה לעקוף על חוט סוויץ'. אין לו סוויץ', אין לו מערכת, צריך לחבר את זה ישירות, כל מיני קומבינות, זה ככה. החוט סוויץ' יורד איך עם החוט הקטן עושה גישור לפלוס, והחוט של המינוס נכנס למינוס. יש לי פה, אם אני אראה לכם, יש לי פה איזה מערכת שבעצם מנתב איתה את החשמל תמיד, שנאי חזק, שנאי מעבדה. יש לי פה עכשיו חוט רמקולים שאני אשתמש בו לרמקול, אחרי זה אני אראה לכם את הרמקול. קודם כל נחבר חוטים, חיווט, ואחרי זה נראה לכם גם הכל. עוד חוט. טוב, הנה חיברתי הכל, זה בעצם מחובר לעוד חוט פה בצד. יש לנו פה את זה, חיברתי פה את כל החיווט. שתי יציאות רמקולים, זה חוטי בדיקה בסך הכל, זה חוט באמת שמתאים לרמקולים, מי שמצליח לראות, חוט עבה, עמיד. יש לנו פה יש לנו פיוזים, יש לנו פה חוט כניסה פלוס מינוס, זה פלוס עובר, הוא מתחבר לחוט סוויץ'. זה שנה עם מעבדה כזה, הוא מראה לי פה אמפרים, כמה נצרך, אני בעצם מגשר על זה, כמה צורך אמפרים. ופה הוא מראה לי את הוואט שאני מכוון אותו, אני מכוון את זה מראש. האמפר נשלט אוטומטית, מראה לי גם כמה אמפר המכשיר צורך. זה הזנה שחיברתי, עובד פה מחבר לבלוטוס, לטלפון שלי ולשני רכב שלי. עכשיו אני אראה לכם, זה בעצם זה מה שקניתי, זה המגבר, זה הרמקולים שלי של פיוניר. זה הרמקולים של 80 תדרים ומעלה, זה לא מומלץ לשים איזה בסים ודברים כאלה. זה היה כדי להוסיף נפח לאוטו. זה הרמקול המקורי שלי, זה של טויוטה קורולה, זה אוטו שעובד, זה המגברים שלי, המגבר הישן שלי, זה יהיה המגבר החדש. המגבר הזה בעצם הוא 2 ערוצים, הוא סבבה, הוא עובד, הוא לא חזק. יש לי פה מגבר 3000 ואט מקסימום, משהו די סבבה, חברה טובה נראה לי, לא יודע, משהו עובד מעולה. אני לא מכיר אותו, לא ממליץ עליו, אם ממליצים אותי זה רק פיוניר, ג'בל, חברות טובות. טוב, בואו נחזור, נתחיל לחבר את הרמקולים ונשמע איך הם עובדים. יש לנו פה בעצם את הרמקולים, תראו, זה החוט, אני אראה לכם, זה מינוס, הקטן זה מינוס, החיבור הקטן מביניהם זה מינוס, החיבור הגדול יותר זה פלוס. החוט הזה דק מדי ולא מספיק למוזיקה, ואני שם אותו זמנית, אז זה בסדר.
טוב, בוא נשים שירים, נראה שזה עובד. טוב, מי שיש לו שאלות יכול לשאול אותי, אני תמיד יכול להפנות, להגיד לך תשובות, יכול להסביר לכם שאלות, יכול לשאול בערוץ, אני אענה. אני רוצה לעשות לכם עוד סרטונים על רמקולים, מרחבים, ריתוך, בנייה, סינקלציה, כל מה שקשור בתחום הידיים, אפשר לשאול אותי, אני יכול לעזור לכם. יותר מאוחר אני אחבר את הרמקולים לאוטו ותראו אותם.